130 לוחמים בסדיר ובמילואים חתמו על מכתב בו הם מצהירים כי יסרבו להתייצב אם נתניהו לא יחתום על עסקת חטופים. צהריים טובים לאחד מיוזמי המכתב, סרן במילואים יותם וילק. שלום, צהריים טובים. קודם כל קצת עליך, אתה משרת במילואים כסמ"פ בשריון. מה היקף המילואים שלך במלחמה האחרונה? משאר שנושק ל-240 יום. סיימתי סבב בעזה לפני שבועיים, פחות או יותר. ומה הוביל אותך לחתום על המכתב הזה, להחתים עליו אחרים, אם אני מבין נכון את לשון ההודעה? לא יודע אם אני מיוזמי המכתב, אבל יש לי מועקה שאני סוחב בלב כבר הרבה זמן. גם תחושה של תסכול, תחושה שמדינת ישראל בגדה בי ובגדה בעוד הרבה אנשים, במחויות המוסריות שלה. וזהו, באופן כללי אני לא מוכן להיות פיון באיזה משחק פוליטי גדול ממני, יש לי אחריות מוסרית להביא עמדה ברורה ביחס למציאות שאנחנו נמצאים בה, בתור בסוף בן אדם או אחד מהאנשים שמבצע את המשימות, ששולח חיילים לקרב. אני לא חושב שיש לי זכות מוסרית להימנע מלהביע עמדה, וגם אני בוחר להביע אותה בשמי. כלומר, זו עמדה שקיימת בקרב, שמביעים אותה בכירים במערכת הביטחונית מאחורי הכותרת הזאת. זהו, ואני לא חושב שיש לי זכות מוסרית להימנע מהבעת העמדה הזאת. אבל זה לא רק הבעת עמדה. אתה חותם בעצם שלא תתייצב לשירות מילואים, אותה סרבנות שאתה יודע, חלק מהאנשים חושבים שהובילה אותנו עד לכאן, בוודאות כפי ששמענו עכשיו בדיווחים,